קורא כמו גם שתי קודם לדעת. לא נראה טוב. המים מאוד צוערים פה. יש סחף מאוד חזק. מים מתנפצים על השובר, גלים שם בעוצמה ממש מרבית. יש פה איזו בעיה מסוימת. אנחנו ממש מקווים שיהיה בסדר. ממש מהיר פה על כל ה... ממש מהיר, אתם לא יכולים לראות את זה ממש בסרטון, אבל זה ממש מהיר פה את כל האזור בצורה... זה נורא לחד כמו שאתם רואים. ממש מקווים שיהיה פה איזה נס או משהו, מהירים פה את כל האזור. יש פה הרבה כוחות הצלה כמו שאתם יכולים לראות. אפשר באמת להגיד שהם הגיעו די מהר, אנחנו מקווים שיהיה בסדר.